איטליה מבקשת בדחיפות מהשותפות האירופיות לקחת אליהן עוד מהגרים שהגיעו מצפון אפריקה. ובינתיים, מאות נוספים ממשיכים להגיע בספינות לאי הדרומי למפדוזה. איטליה מבקשת בדחיפות משכנותיה האירופיות לקלוט יותר פליטים מהזרם המגיע מצפון אפריקה. הבקשה מגיעה לאחר שמאות פליטים נוספים הגיעו לאי הדרומי למפדוזה. Tutti i paesi dell'alleanza, noi diciamo dell'Unione Europea, si facciano carico dei rifugiati che rischiano di arrivare in Italia, in Grecia, a Malta, perché sono i primi paesi di approdo. לדברי שר הפנים, קרוב ל-15,000 מהגרים, מרביתם מתוניסיה, נכנסו לאיטליה באופן בלתי חוקי מאז ה-1 בינואר. מספר המהגרים ממשיך לעלות, שעה שהמאומות בצפון אפריקה מסירות מחסומים להגירה. ספינה ובה 200 לובים הגיעה לסיציליה השבוע ושוב הציתה פחדים מפני הגירה המונית מלוב. מרוני גם הודיע כי יהיה פיקוח חמור כדי למנוע מפושעים או טרוריסטים להיכנס לאיטליה יחד עם מהגרים חוקיים. נושא זה עלול לעורר מתחים עם השותפות בקואליציה שפתחו בהתקפות אוויריות נגד מועמר קדאפי. che la comunità internazionale così come si fa giustamente carico noi compresi della situazione della popolazione libica si faccia carico anche delle conseguenze del nostro intervento umanitario sobbarcandosi in parti Lampedusa e Catania מדרום לסיציליה נושאת נטל גל המהגרים הבלתי חוקיים מצפון אפריקה. רבים מאלו שהגיעו כבר פונו לאזורים אחרים באיטליה, אך מרכז הקליטה בלמפדוסה מלא עד אפס מקום. המקומיים מתלוננים כי הפוליטיקאים ברומא נטשו אותם, ואילו הממשלה האיטלקית התלוננה בפני השותפות האירופיות כי הן נוטשות אותה.